אין לי תשובה. כן, בכל זאת. אני הולך לתת לך תשובה לא נכונה. גם רוצה לשאול? כן. למה? אני הולך לתת לך תשובה לא נכונה. אני אומר לך מראש שהיא לא נכונה. את רוצה אותו בכל זאת? למה? מה זה ייתן לך? קודם כל, למה אתה מצעיר על זה שאתה הולך לתת... כדי לא לטעות אותך, כי אני יש אמת. תראי, אני נוחל, אני נותן תשובות לא נכונות, אבל אני אומר לך את האמת. אוקיי, יש מישהו או משהו שיבוא לך כדי לקבל תשובה נכונה? לא. את יכולה. לשאול את עצמך עד הסוף. רק את עצמך, לא אף אחד אחר בעולם. אפשר להיכנס לחדר, לשאול את עצמך את השאלה, ואני רוצה לתת לעצמי את התשובה. לא רוצה שום תיאוריות, שום דבר. מה אני חושבת? תעשי את זה לסוף. אם המחשבה שלי לא מסונכרנת. למה היא לא מסונכרנת? זה מתייחס לשאלה גם הקודמת, זה כאילו אני מרגישה בשכל גם את הרגש. זאת אומרת, אני מרגישה שהשכל שלי הוא רגש. אני לא מרגישה שהוא שכל. מה השאלה? איפה השכל שלי? כי אני מרגישה את השכל... אז מה השאלה? אז איפה אני חפש אותו? אתה מדבר פה על שכל. אני מרגישה שאני מדברת, אני בכלל הרגש מדבר. אני בכלל לא... אין לי שכל בכלל. מי מרגיש את זה? הרגש או השכל? הרגש, הכל. הכל הרגש. את לא יודעת מה זה שכל? השכל הוא הרגש. מבחינתך? יש לך גם רגש וגם שכל או לא? כן, כעיקרון, יש לי הפרדה כזאת, אבל אם אני הולכת עם זה עד הסוף, אני רואה שאתה... מה זה כעיקרון? בפועל, יש אצלך, את יודעת, את מסוגלת להגיד זה שכל, זה רגש? את מסוגלת להבדיל ביניהם? כמעט ולא, אבל כן. כן, לא שחור לבן, מסוגלת לא מסוגלת. מסוגלת. מסוגלת, יפה, את יודעת איפה. אז תלכי עם החלקית. מה הבנת? אני לא יודעת אם זה שכל או רגש, אני לא... אתה מבין? אני לא יודעת מה זה מה. את לא יודעת מה זה מה? הבנתי, את יודעת שיש לך לרגש, רק את לא יודעת מה זה מה. אוקיי. את חושבת שיש לך דרך לדעת מה זה מה? את חושבת שיש לך דרך אם תתאמצי לזהות מה זה שכל, מה זה רגש או לא? יש אולי משהו נוסף, או זאת ה... מה אני שאלתי? אז אני אומרת? קודם כל, את התחלת להגיד שאת לא יודעת בכלל מה זה שכל, מה זה רגש. אחר כך להתברר שאת יודעת שיש לך אפילו שניים, רק את לא יודעת לדעת אם זה שכל או רגש. כי אני שומעת, כי אני... אתה מבין? זה כאילו... את לא יודעת להבדיל בין שכל לרגש? אוקיי, אז כל מה שאמרת. במאה אחוז את לא יודעת להבדיל? אין דבר. אני לא יודעת אם זה, אני מתכוונת, אני אפילו לא יודעת אם אתה... מה התפקיד שלך להגיד ש... בעצם זה שהיא דברת לך על זה... מה התפקיד שלך להגיד? התפקיד שלך להגיד שאין דבר כזה? מה התפקיד שלך להגיד? שיש לי ככה זה החוקי ביניהם. לא, לא, לא. שאין, אני לא שאין. בעצם זה שהיא מדברת לך ככה בצורה הזאת, זה אומר שיש לה שכל. זה אומר שאין לה. אבל עצם זה שאין דבר כזה, יש דבר כזה. ואתה אמרת שאתה לא חזיר תשובה אמיתית, ואתה כן מחזיר. מאיפה אתה יודע שזה אמיתית? זה הדרך שהאמת. זה בחור מתוחכם. אתה רואה? טוב, בקיצור, עוד פעם, מה התחלת? מה השאלה? שאלה. מה זה מה? איך להבדיל ביניהם? את מסוגלת להבדיל ביניהם? כשאת אומרת המילה שולחן. אני לא יודעת אם זה סדר. רגע, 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 רגע. לא, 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 לא. יש, אוקיי, שנייה, רגע, שנייה, שנייה, שנייה. בוא נדבר על שולחן. שולחן, את מבינה מה זה שולחן? יש פה פיל? כרגע לא. יש שולחן, יש שולחן. כיסא, את יודעת מה זה כיסא? את יודעת להבדיל בין שולחן לכיסא? זה שולחן, זה כיסא, זה כיסא שולחן, נכון? עכשיו, בוא נדבר על שכל ורגש. את יודעת שיש דבר כזה שכל, יש דבר כזה רגש? אני יודעת... את מאמינה שיש? מבינה שיש? סיפרו לך שיש? סיפרו לי שיש. מבחינתך, אם לא היו מספרים לך שיש הבדל בין... אם לא היו מספרים לך שכל ורגש, היה אצלך הבדל? לא. אז אין הבדל, אז אין. אז אין. נו, אז מה השאלה? אז השאלה היא... אתה קודם דיברת, תחזקו את השכל. אז מה תחזק? אם אתה מרגיש שזה, אתה לא יודע מה זה. אם זה אחד אצלך, אתה לא יודע שכל, רגש, אני דיברתי. אתה אחד? אני דיברתי לאלה שיש להם שכל. יש להם רגש. יש להם רגש. אתה מביניהם, לכן, זה לא לבוא. מבחינתך, אם אין הבדל, אז זה לא רלוונטי. זה תשובה אחת. עכשיו אתן לך את התשובה ההפוכה. צריך שתי תשובה, צריך גם את ההפוכה. התשובה ההפוכה אומרת ככה. את חובה. היא
ששאלת השאלה, היא הציגה קונפליקט בין שכל לרגש. האם את חובה שיש אצלך קונפליקט בין שני כוחות שונים, או שאין אצלך שום כוחות שונים? אתה כולך פועלת על, על זרימה אחת, אין לך, אין לך אפילו דילמות, אין שום קונפליקטים בתוכך. יש. בין מה למה? אבל לא בין שכל לרגש. לא בין סוגר, בין מה למה, בין? בין מה למה? בין לדוגמה. לדוגמה, בין רצון, רצון מסוים ורצון שני. יפה. בין רצון? לרצון אחר. והדילמה עצמה ממה נובעת? כאילו איזה כוח מושך אותך לפה ואיזה כוח מושך אותך לפה? נגיד, עצלנות? אינטרסים. אינטרסים מול מה? מול? מה ההיפוך שלו? אינטרס מסוים מול אינטרס אחר. אין היפוך. זאת אומרת, אינטרס מול אינטרס אחר. אוקיי. אז מה ש... אוקיי. עכשיו, יש מישהו שאת מעדיפה, תסתכלי. היא אמרה שיש לה מלחמה בין השכל לרגש. ושאלתי אותה, מי את רוצה שנצח? היא אמרה, אני רוצה שהשכל, כי הוא משחרר אותי מהפחדים. עכשיו אני אשאל אותך, יש אצלך מלחמה בין רצונות, עכשיו יש לך העדפה מי את רוצה שנצח? יש לי. האם יש לך העדפה מי את רוצה שנצח? איזה רצון? אין לך העדפה? אז אין שאלה. יש לי העדפה, אתה יודע, יש לי העדפה חלקית, לא עד הסוף. יש לי, זאת אומרת, יש לי עדפה. חלק אין לי עדפה, חלק יש לי. כן, כן. יפה, מהחלק שאין לך, אין שאלה. מהחלק שיש לך, מי את מעדיפה שנצח? ממה? תתני עכשיו לדוגמה שני רצונות. רגע, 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 תקשיבי, תקשיבי. היא קודם, מציליה בטוחה. זה אותו דבר כמילים אחרות. אחד יקרא שכל, אחד יקרא רגש. זה אותו דבר, מה זה שכל? זה אינטרס, ורגע זה גם אינטרס. זה אותו דבר כמילים אחרות. עכשיו, תציגי את שני אינטרסים שיש לך. ושחלקית את מעדיפה שאחד ינצח את השני. תני דוגמה. לא לעבוד. אינטרס אחד אומר, אל תעבדי. מה האינטרס השני אומר? תעבדי. מי את רוצה שאנצח? עכשיו, באופן אמרנו, מבחינה מסוימת לא אכפת לי. מבחינה מסוימת, מי את מעדיפה שאנצח? לא יש, יש עלויות לשניהם. לא, זה בא לי יחד. זה יחד, שאלה, יש, את מעדיפה שמישהו ינצח, מה את רוצה? כשאני מסתכלת על זה, אני יכולה גם להגיד, אני רוצה שהמלחמה תיפתק. כשאני מסתכלת על זה, אני בודקת את הרצון הזה, אני מעדיפה, כשאני מסתכלת עליו, אני רוצה שהוא ינצח. אני מסתכלת על זה, אני רוצה שהוא ינצח. אני רוצה ש... למה, את רוצה? זהו. יש לך עדיפה? אין לך עדיפה? אני לא רוצה שאני אגיד לך, כשאני מסתכלת על זה, כשנסתכל את הצד הזה, אני רוצה... מה את עושה? את לא מסבירה לי את הסיפור, הבנת? לא, אז איפה אני... מה את רוצה? איך, איפה אני... תקשיבי, תקשיבי, שאני... רגע, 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 תקשיבי, תקשיבי. אני נכנס לחדר, אני רואה מהכיסאות. אני מסתכל לשם, טוב לי לשבת שם. כשאני מסתכל לשם, טוב לי לשבת שם. אז איפה אתה רוצה לשבת? זה לא משנה איפה שאתה רוצה, שאני אשב, אני אשב. אם אין לך עדפה, ולכל מקום שאתה מסתכל זה טוב. את מעדיפה שלא לעבוד לנצח? בסך הכל בכל העבודות... את מעדיפה שלא לעבוד לנצח? כן. יפה. עכשיו, מה השיקולים שאומרים לא לעבוד? אוקיי, יש לך כוח אחד שאומר לך לעבוד, כוח אחד שאומר לך לא לעבוד, אז אומרת, הלוואי שהכוח שלה לא לעבוד לנצח. בדיוק. בסדר? מה שקורה. אוקיי. עכשיו בואי ניקח את הכוח של לא לעבוד. מה מניע אותו? מה הקונפליקט? אחד אומר לעבוד, אחד אומר לא לעבוד. מה מניע את הלא לעבוד? איזה שיקול מרכזי? שיקול מרכזי של אין מחויבות. אין מחויבות. מה מניע את לעבוד? מה מניע את לעבוד? כל השאר. אוקיי, זאת אומרת שכדי לתת כוח ללא לעבוד, צריך לחזק את הרצון שלך לאין מחויבות. לאין מחויבות. כדי שמי שינצח במלחמה, תראי. כדי שהלא לעבוד ינצח, צריך לחזק את הרצון שלא רוצה מחויבות. ואז הסברתי לה בפעם הקודמת על התמדה, איך מחזקים רצון, איך מחזקים רצון, על ידי מה עושים? הסברנו, היא שאלה אותי איך מתמידים, נכון? מה אני אגיד לה? לא שאלה, הסברתי לה, איך מתמידים? מגדילים את הרצון, את הרצון המסוים שאתה רוצה להתמיד בו. ואיך עושים? על ידי שיוצרים נפרדות. את צריכה להכניס לעצמך לראש, אני רוצה חופש, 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 לשקר לעצמך, כי זה לא אמת, כי גם העבודה זה טוב. צריכה לשקר לעצמך, להכניס לעצמך לראש, שאני בשום פנים ואופן לא מוכנה להתאמץ, רוצה רק חופש.
יהיה לך כל כך חזק, שזה ישתק אותך שלא תוכל ללכת לעבוד. שלטים ככה, בחדר. כן. ואם תעשי את זה מספיק טוב, את כל כך תרצי חופש, שלא תלכי לאכול, לדוגמה. תגיד, אני רוצה להיות חופשי, אני לא רוצה לאכול. רוצה לאכול בלי לאכול. אז הוא חושב שיש לו פתרונות יותר טובים. אמרת, מלכת... אתה תתרכז בדבר אחד. באיזו שאלה אתה רוצה לשאול? אל תתרכז את זה בכלל, אני סתם פה, אני... נכון. תראה, אני חושב... מה היה מה לעשות? אמרתי שזה כמו השכנוע... אני חושב... שלא אמורה בכלל להיות מלכה, עובד. שלא אמורה להיות מלכה. לאלוהים זה עובד, הוא כבר הרבה שנים משקר לעצמו שיש נפרדות ויש. עובד, תאמין לי, כל העולם בנה לעשות את הגסטיה הזאת. לא יש לו פתרון, כל זה שבא... תאמין, אלוהים... זה גם את הרצון למה שהוא רוצה. חלקים מסוימים, כן, חלקים זה... אתה אמרת, לי זה לא עבד, אמרת, זה לא עובד. לי זה לא עובד, זה לא עובד. זאת אומרת, להסביר אותם. אני חושב שאת אמורה, אם את רוצה, בכלל לצאת מהקונפליקט לגמרי. תגיד, אני רוצה להגיע למצב, שלא יהיה לי מלחמה אם אני רוצה לעבוד או לא רוצה לעבוד. אבל את קמצנית. על חשבון מי? על חשבונך. במה את קמצנית? ברצונות שלך. אומר, מה, לא נעים לי לבקש שלא יהיה בכלל מלחמה. אני מבינה שאני אסבול משני הצדדים, השאלה רק מי, איפה אני אסבול יותר. אמרתי, למה את רוצה? ועוד אפילו דחפתי לה את התשובה. אמרתי, תגיד, אני רוצה שבכלל תהיה מלחמה. אני רוצה להיות מרוצה תמיד. לא, מה, אני אבקש כזה דבר? לא נעים, עזוב, בוא נחסוך. בוא נעים בצמצום. בוא נגיד שאני רוצה שנצליח על לעבוד. אני חושב שאני אספול? זה בעיה אחרת. אני מעלה מגדילה את הראש, אומרת, לא, אני רוצה להגיע למצב שבכלל לא תהיה מלחמה. עכשיו, הכי טוב שלא תהיה מלחמה. אוקיי, איך עושים את זה? לא עושים את זה. עכשיו. לא, לא. לא צריך. משמע, אי אפשר, זה סתם תיאוריה בדיונית, אי אפשר, בסופו של דבר הוא זה וזה, אי אפשר. עכשיו. אפשר. אתה אומר שאפשר. אני חוזר, אני אומר, אמרתי, אני חוזר בי. בוא תסביר את זה. אני חוזר בי, טעיתי. בוא תסביר את זה. טעיתי. בוא תסביר את זה. כשהיא אומרת, אתה אומר, זה מראה שהיא משקרת. מה זה אתה אומר? מה את חושבת? אם אני אומר שאפשר, אז אני אומר שאפשר, סגרנו את הדיון. אבל אמרת את זה? אני חושבת שאפשר, או אני חושבת שאי אפשר. לא, אבל אמרת שאפשר, תסביר לי. איזה רצינות זאת? ככה אני מביאה את עצמי, ברצינות הזאת. אני רצינית ועדיין ככה מתייחסת וככה מדברת. אז את גם מקבלת תשובות בהתאם. זה, אז אפשר, עכשיו אנחנו... אנחנו עושים תאום ציפיות. עכשיו אני... נכון, נכון. אני אומר משהו, אבל אמרת שאפשר. מה זה עוד אמרת שאפשר? מה את חושבת? אבל אפשר. אבל אי אפשר. אבל אולי אפשר. אבל אמרת שאפשר. מה זה אמרת שאפשר? מי זה מה אמרתי בכלל? מה את חושבת? עכשיו, היא בהפסקה אמרה לי, אני הולכת אחרי השיטה שלך המון זמן, למה אני לא מצליחה להגיע? אמרתי לה, כי את הולכת אחרי השיטה שלי. מה את הולכת אחרי השיטה שלי? מה השיטה שלך? מה את חושבת? כל הזמן להסיר אחרי...